יש לספר דניאל מספר מאפיינים ייחודיים מבין ספרי המקרא. לעתים כמו שקורה, כאילו מדובר בנטע כמעט זר בתוך הספרות המקראית. גם מבחינת תכני הספר ורעיונותיו, הקרובים יותר לעולמם של מחברי הספרות בביתר מקראית, וגם מבחינת השפה ומטבעות הלשון. הספר על שני חלקיו, פרקים א' ודבר, פרקים ז' ודבר, אין כמעט התייחסות לעם ישראל ולגורלו. אין מבחינת החזונות המתארים את העתיד, ואין בהתייחסות למציאות ההיסטורית בה התרחשו סיפורי הספר. מצבו של הציבור היהודי השוכן ביהודה כמעט שלא באים בו לידי ביטוי. גם על מצבו של היישוב היהודי בבבל איננו יודעים דבר מן הספר. בספר לא נזכרים הגולים בימי יהויכין, כמו גם הגולים לבבל בשעת החורבן, ואפילו לא הצהרת כורש, למרות שפרק י' מתורך לשנה השלישית לכורש. אנו למדים על הגלות ההמונית ועל חורבן המקדש רק מתפילת דניאל בפרק ט', המתורכת לימי דריה בשמדי, עשרות שנים רבות לאחר האירועים עצמם, ולאחר שהסתיימה התקופה הבבלית. הספר מתמקד בחלקו הראשון בגורלם הפרטי של דניאל וחבריו, בחיכוך שבינם לבין המלכים הנוכריים, ובגורלם של מלכי האומות. נבוכדנצר בלשצר מלכי בבל, דריווש מלך מדי. בחלקו השני של הספר ישנו דיון נרחב בגורלן של המלכויות, שמקומו של עם ישראל לכל היותר נרמז בו ותו לא. קיימים אומנם מספר רמזים על סבלו הצפוי של עם ישראל בימי המלכות הרביעית, אך הכתוב מאוד מרומז. נבט את זה בתמסיר, כמו בפרק ז', פסוק כ"ה, ולקדישי עליונים יבלה, פרק ח', פסוק י"ג, ופסוק כ"ד, והשחית עצומים ועם קדושים, ופרק י"א. רק בתפילת דניאל לפרק ט' ישנה התייחסות מפורשת למצבו של עם ישראל, ואוצר המילים והביטויים חוזר להישמע מוכר לקורא. וכידוע, רבים מן החוקרים רואים בתפילה זאת תוספת מאוחרת לספר. מן הנתונים הקיימים בספר ניתן לסרטט מסגרת היסטורית למן תחילת ימי נבוכדנצר ועד ימי כורש. כאמור, הנתונים חסרים בהשוואה למידע העולה מספרי המקרא, המתארים את אותה תקופה, ולעיתים הם מוצגים באופן סותר, הן לנתונים מקראיים מחוץ לספר דניאל, והן לנתוני הספר עצמו. לדוגמה, בתחילת פרק א', אנו למדים על השנה השלישית ליהויקים, שבה עלה נבוכדנצר מלך בבל על ירושלים, ושבה כלים מן המקדש, ושבויים מזר המלוכה, ובתוכם גם את דניאל ושלושת חבריו, נתון שעומד בסתירה למקומות אחרים בתנ״ך, מהם עולה שרק בשנה הרביעית ליהויקים הלך נבוכדנצר. בפרק ב' מדובר על השנה השנייה לנבוכדנצר, מה שעומד בסתירה לתוכנו של פרק א' שהתמשך מעל לשנתיים. לפי המתואר במקרא, נבוכדנצר הוא אולי המלך המשמעותי ביותר בתולדות ישראל בכל תקופת המקרא. בימיו נחרב המקדש, נפלה ממלכת יהודה, ושארית הפליטה גלתה מן הארץ. בכך הושלם תהליך הגלייתו של עם ישראל מארצו, שהחל בימיה של האימפריה האשורית. האירועים הדרמטיים הללו כמעט ולא באים לידי ביטוי בפרקי נבוכדנצר של ספר דניאל, פרקים א' וד'. אמנם פרק א' פותח בימי המלך יהויקים בהגלייתם של מספר שבויים צעירים בחצר המלוכה ביהודה ובשוד המקדש ומקצת כלי בית האלוהים, אולם בהמשך הפרקים אין זכר לגלות הגדולה הנזכרת בספר מלכים בימי יהויקים, ובעיקר אין זכר להחרבת המקדש בסוף ימי צדקיהו ולהגליה לבבל שהתלוותה לחורבן. הקורא לא יודע מפרקי הספר שנבוכדנצר החריב את המקדש. לכל היותר הוא ידע שנבוכדנצר היה בין אחד משודדי המקדש הרבים של תקופת המלוכה. כאמור פרק א', פסוק ב', או ממשתה בלשצר שהשתמש בכלי המקדש. אמנם גם מספר יחזקאל עולה שהידיעה על חורבן המקדש הגיעה באיחור אל הגולים, ובכל זאת לא מדובר בהתעלמות מוחלטת מהידיעה. אדרבה, מהרגע שהידיעה הגיעה היא הופכת להיות משמעותית ומרכזית להמשך הנבואה, כמובן ביחזקאל ל"ג פסוק כ"ב, ויפתחתי ולא נעלמתי עוד, וכל פרקי הנחמה שמובאים אחר כך. נבוכדנצר מוצג בספר דניאל כחולם של חלומות מבעיתים, שבסופו של דבר נזקק לעזרתו של דניאל כפותר החלומות. מלך שעובד עבודה זרה, המקים פסל מונומנטלי, ומכנס את כל אנשי חצרו להשתחוות לו.
בעל גאווה זכוח שנזקק לעבור תהליך האנשה על ידי האל בפרק ד'. החטא שלו על פי פרק ד' לא היה בהחרבת מקדש השם בירושלים, ולא בהתאכזרות כלפי יושבי מלכות יהודה, ולא בהגליית שוויה, אלא גאוותו הזכוכה. אם לא היינו יודעים מספרי המקרא האחרים מי היה נבוכדנצר, לא היה עולה על דעתנו שמדובר במלך כל כך משמעותי בתולדות ישראל. מה ניתן להסיק מהפער בין נבוכדנצר המקראי ובין נבוכדנצר שבספר דניאל? האם יש צורך לגשר על הפער ואיך? המחקר המקראי פתר בדרך כלל את הניתוק בין דניאל לתקופתו בריחוק של מחברי הספר ואורחיו מן התקופה הבבלית. מחברי הסיפורים חיו מאות שנים לאחר התקופה הבבלית, ולכן ידיעותיהם ההיסטורית לתקופה זו היו חסרות, ולרוב שגויות, כך בנוגע לתאריכים, כך בנוגע לזהותו של בלשצר שבנו של נבוכדנצר וכמלך בבל האחרון, וכך בנוגע להצגתו של דריווש המדי לאחר המלך האחרון בבבל. ברצאתנו נבקש להציג דרך אחרת לגישור על הפער. המחקרי על מסורות בספרות חז"ל העוסקות בספר דניאל, מצאתי מספר מסורות שגישרו ותיווכו בין נבוכדנצר המקראי לנבוכדנצר של ספר דניאל, והציגן להלן. נפתח בקביעה כרונוגרפית בסדר עולם, פרק כ"ח, לפי החלום הפסל בפרק ב', התרחש בשנה השנייה לחורבן המקדש, ולא בשנה השנייה למלכות נבוכדנצר, כפי המשתמע בפשטות הכתובים. בשנת 2 למלכות נבוכדנצר, חלם נבוכדנצר חלומות, ותתפעם רוחו, ושנתו נהייתה עליו. אפשר לומר כן, אלא שמנה כתוב שנים לחורבן הבית. הקביעה הזו מיישבת הקשיים הכרונולוגיים הנובעים מהמעבר בין פרק א' לפרק ב', שהרי עברו למעלה מ-10 שנים בין פרק א' לפרק ב'. יתר על כן, הקביעה הזאת מכניסה באופן לא מודע, אולי גם לא מכוון, את הודעת רמות החורבן ללומד הספר. במסורת המחומאית, מתברר שיש קשר בין סיפור חלום נבוכדנצר בפרק ב' לחורבן המקדש. ויאמר המלך לקרוא לחרטומים, ויאמר להם המלך, חלום חלמתי ותפעם רוחי לדעת את החלום. אמר להם, אני אומר לכם, אמרו לי, ואתם אומרים לי, אמרו לנו, מה אתם סבורים, שתהיו מסכים איתי עד הצהריים ותלים ותלים והולכים לכם? אנו, נקרא בעברית, אנו הכסדים לפני המלך ואומרים, אין איש על היבשה אשר יוכל להגיד את דבר המלך. כל אומת אשר כל מלך גדול ושליט, דבר כזה. ומילתא דמלכא שאל יקירה, וזה התנחומא דורש יקר מלשון נבואה. כשהיה בית המקדש קיים, היה אדם הולך אצל בני אהרון ושואל באורים ותומים, ומגיד לו את הדבר. ועכשיו אין בית המקדש קיים, ואין שואלים באורים ותומים. אמר להם, וכך היה בית המקדש יפה ונתתם לי עצה שחריבנו? מיד כעס ואמר להעביד את כל חכמי בבל, והדת יצאה, וחכמים נהרגים, ועמדו דניאל לחריבה ולהאריך. לפי המסורת הזו, חכמי בבל מנמקים את חוסר יכולתם לשחזר את חלום המלך בחורבנו של המקדש. אין יותר אצל מי לשאול שאלות שדורשות נבואה. נבוכדנצר ששומע שחורבן המקדש פגע בו עצמו, כעס על חכמיו שיעצו לו להחריב את המקדש וביקש להרוג אותם. במילים אחרות, אם נאחד את המסגרת הכרונולוגית מסדר עולם עם המסורת הזו, כבר בשנה השנייה לחורבן, נוכחות החורבן באה לידי ביטוי במהלך הסיפור, והיא מבארת את העלילה. נבוכדנצר ביקש להוציא להורג את יועציו, לא בגלל קפריזה וכעס שרירותי שלו כפי שמשתמע מן ההקשר הסיפורי בתנ"ך, אלא בעוון עצתם הרעה להחריב את המקדש. גם בסיפור חנוכת הצלם בפרק ב' ישנה מסורת הקושרת בין נבוכדנצר של ימי החורבן לנבוכדנצר של ספר דניאל. בדרשה ארוכה המובאת בויקרא רבה, מנסה נבוכדנצר לשכנע את חנניה, מישאל ועזריה להשתחוות לפסל שהקים. ותוך כדי ניסיונותיו הוא מפגין הבנה מעמיקה בנסיבות החורבן ובתפקידו ההיסטורי כפי שנקבע על ידי נביאי ישראל. אמר להם, עיקר עבודה זרה לא משלכם אבד? לא כן כתוב, ופסיליהם ירושלים ומשומרון? כשהייתם בארצכם הייתם שולחים חיילים ולוקחים טופוס של עבודה זרה ועושים לכם בשיש. אתה עוד הכתיב, צלמי חסדים חקוקים בשושר.
עבודה של הזרה שלכם, לא של כסף ולא של זהב הייתה, שנאמר כספם וזהבם עשו להם מצבים. אמר להם, לא כך הכתיב לכם משה בתורה, ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם? אמר להם, לא כך הכתיב ירמיהו, והיה הגוי והממלכה אשר לא יעבדו אותו, את נבוכנצר מלך בבל, וגומר, ואפקוד על הגוי ההוא, נאום השם, עד תומי אותם בידו. נבוכנצר יודע אם כך שבעתיה של עבודה זרה גלו ישראל מבבל, לבבל, כמו שתיארו זאת יחזקאל והושע. הוא מכיר את הנבואה בתורה ולפיה בגלות, יאלצו ישראל לעבוד עבודה זרה, והוא מבקש להגשימה. ובעיקר הוא מודע לתפקידו ההיסטורי לשעבד את ישראל כפי שניבא עליו ירמיהו הנביא. שלוש התובנות הללו מגויסות כהרחבה לסיפור בפרק ג' ולעימות הדרמטי בין חברי דניאל לנבוכדנצר. מסורת נוספת הקושרת בין החורבן לסיפור כבשן האש מתייחסת לנס ההצלה של חנניה, מישאל ועזריה. אמר רבי אלעזר, כשיצאו חנניה, מישאל ועזריה מכבשן האש, אמרו את הפסוק הזה, אתה מוצא, כיוון שעלו חנניה, מישאל ועזריה מכבשן האש, נתכנסו עליהם כל מלכי האומות, עדה ודכתיב, ומתכנשין, אכזרפניה, סגניה ופחבתה, והדברי מלכה, חזיין לגובריה. והיו כל אומות העולם אומרים להם, הייתם יודעים שיש באלוהיכם לעשות לכם את כל הניסים הללו, וגרמתי לו להחריב את ביתו ולגלות את בניו? היו כל אומות העולם מרקקים בפניהם עד שעשו אותם גוש של רוק, והיו חנניה, מישאל ועזריה מגביעים את פניהם כלפי מעלה למעלן ואומרים, לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים. לפי הדרשה הזו, נס ההצלה גדול עורר כעס על החרבת המקדש, שופנה כלפי חברי דניאל נציגיהם של ישראל. אם במסורת מן התנחום החכמי המלך הם אלו שגרמו להחרבת המקדש, ולכן הכעס של נבוכנצר מופנה כלפיהם, פסיקתא דרב כהנא מחוללי החורבן הם עוונותיהם של ישראל, ולפיכך הכעס מופנה כלפי חנניה, מישאל ועזריה, נציגיהם של העם החוטא. גם פרק ד', הפרק האחרון בפרקי נבוכנצר, המספר על חלום האילן שחלם נבוכנצר, בעצת דניאל לתחיית הגזרה בצדקה, חף מכל זכר למסגרת ההיסטורית של חורבן המקדש. מפשט הכתובים עולה שנבוכנצר נענש לחיות כחיה מחיות השדה בשל גאוותו, כמובן בתוספתא. נבוכנצר אמר, אין בי העולם כדאי לדור ביניהם, אלא אעשה להם אב קטנה ואדור בתוכה, שנאמר אליה על במותי אב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה אמרת בלבבך, וגומר, ואני מורידך לבאר שחת. מה הוא אומר? אך אל שאול תורד ולערכתי בו. אני אדלה קצת. לפי התוספתא נגזר על נבוכדנצר להיות מושפל ולחיות בשדה מידה כנגד מידה על ירותו מרקיעת השחקים. במסורת המובאת במדרש תנחומא לא הסתפקו החכמים בהסבר הזה, והתאימו שהגזרה נגזרה על רקע ביזיון של נבוכדנצר חולל לצדקיהו מלכה אחרון של יהודה, כדלקמן. עלה צדקיהו לעלות דרון. אמר נבוכדנצר, סעוד עמי בצהריים, ועשה סעודה, בין סעודת בבל כסעודת ארץ ישראל. הכניס לפניו בשר שיבאב. זה הבשר של החתונות עם הזיקוקים. ראה נבוכדנצר אוכל, ורירו יורד על זקנו. והיה צדקיה מביט בו בתמה. ואומר, לזה כל העולם משתעבדים, סעד עמו. מה עשה מי שסעד נטלו לצדקיהו והשביעו. אמר לו, שלא תלך לארצך ותניח אותי. נפטר ובא לו לארץ ישראל, התחיל מבזה אותו וכפר באותה שבועה. ויחזקאל קרא עליו, אשר בזה את עלתו. שמעו המלאכים שהיו מסובים אצלו, שלחו ואמרו, צדקיהו יושב משחק בך, מה עשה? מיד שלח והביאו, והיה מאכיל אותו סעורים. הוא מעמיד אותו ומבזה אותו בקלון. אמר הקדוש ברוך הוא, כך אתה מבזה אותו, חייך שאין אתה יוצא מן העולם, עד שיהיו כל הבריות צוחקים עליך, שנאמר, ומן הנשה לך תרדים. ולא אלא כשם שבזית אותו, כך אתה מתבזה בפני כל הבריות. מה כתיב? בשוד בהמות יחידן. אמר רבי אבא בר כהנא שנעשה חתן לכל בהמה וחיה. ומי גרם לו הביזיון הזה? על ידי שביזה את צדקיהו. המדרש מלמדנו שנעשה כאן צדק היסטורי. כשם שהכין נבוכדנצר את צדקיהו מאכל שעורים שהוא מאכל בהמות, הוא ביזה אותו בהקשר מיני. כך הוא יאכל מאכל בהמות והתבזה בהקשר דומה על ידי החיות. תוך כדי כך הוכנסה לסיפור התמונה ההיסטורית. צדקיהו היה מלך בסל של נבוכדנצר, שהיה כפוף לו ונשבע לו אמונים. ולאחר שהפר צדקיהו את שבועתו,
פגע בו בנבוכדנצר. נחתום את הדוגמאות במסורת נוספת במדרשי תנחומה, אליה הוכנסה תמונה היסטורית בהקשר לסיפור בפרק ד'. לאחר פתרון החלום, יעץ דניאל נבוכדנצר לתת צדקה, ובדרך זו לבטל ולכל הפחות לדחות את ביצוע הגזרה. המסורת התנחומית מבארת את נסיבות מתן העצה באופן הבא. כיוון שראה נבוכדנצר את החלום ופתרונו, התחיל לומר לדניאל, מעתה יועצני, אמר לו, הללו העניים שיגלת מארצם, רעבים וצמאים ערומים. פתח להם אוצרותיך ופרנס אותם. אולי תרפא את החלום. אני רגע אעצור בזה ועבור לסיכום. סיכומו של דבר. המסורת הזאת שיש לה מקבילה בשמות רבה, פרק למד, הכניסה את התמונה ההיסטורית גם לצד דניאל נבוכדנצר. כתוצאה מהגליה ומחורבן נוצר עוני כבד בין בני הגולה, ודניאל ביקש לעזור לאחיו כשהשיא את עצתו לנבוכדנצר. סיכומו של דבר. יוצא ממכלול המסורות שהצגנו, שאין פער של ממש בין נבוכדנצר הדניאלי לנבוכדנצר המקראי. עלילותיו של נבוכדנצר נטועות במפנה ההיסטורי המשמעותי שהתחולל בימיו ובעתיו. והרקע ההיסטורי משרת הסיפורים ומשמש לביאורם. על פי פרשנות החכמים, ספר דניאל נטוע בציר הזמן המקראי, בשאלת רחוקו מן התקופה הבבלית התיישבה. אינני באה לטעון שהחכמים הרגישו בזרותם של פרקי נבוכדנצר כדרכם של החוקרים, וצבו אותם בכוונה בגוון אקטואלי מקראי על מנת להכניסם למקרא. אפשר לשער שהם הניחו שיש להשלים את המשתמע מפרקי דניאל על פי המידע העולה מספרי המקרא שמסביבו. ובכל זאת, אנו, שמכירים כבר דרך אחרת לקריאה של פרקי נבוכדנצר, והשאלה של חוסר האקטואליות של הפרקים והאופי הלא יהודי שלהם מטרידה אותנו, לא יכולים שלא להתפעל מהדרכים היצירתיות שמצאו החכמים בכדי למלא את החסר. מחשבה אחרונה לסיום. הדיון המחקרי בפרשנות המקרא בספרות חז"ל מצביע בדרך כלל על התרחקותם של החכמים מן ההקשר המקראי. כאן אנו מצביעים לתנועה הפוכה. במקום שבו נתוני המקרא עצמם מוקשים ורחוקים מן הנוף המקראי, יחזירו החכמים את הפרשייה המוקשה לציר המקראי. ודומה אגב למה שחננאל מק עשה על ספר איוב, מצא ספר איוב. אפשר להוכיח זאת גם בנוגע לרעיונות העולים מספר דניאל, שחלקם רחוקים מאוד מהתפיסות הרווחות במקרא, והחכמים עמלו לעצב אותם מחדש, קודם כל בראי הרעיונות המקראיים. כמו שהראיתי בזמנו בנוגע לנבואות ארבע המלכויות, וניתן להראות בנוגע לתכנים מוקשים אחרים בספר, אבל זה כבר נשאר לזמנות אחרת. תודה רבה, יש לנו תנאי לשאלות, בבקשה.